שלום פרופסור אמריטוס יואב גלבר. ערב טוב. אנחנו הגענו בשיחות שלנו על המחקר שלך על החבצלת, על המודיעין מראשית היישוב, הגענו למלחמת העצמאות. אז בבקשה. טוב, הגענו למלחמת העצמאות, אבל ליישוב אין למעשה מערך מודיעין למלחמה. השי, כפי שהיה וכבר דיברנו על זה, היה ערוך לדברים אחרים, להתמודדות עם הפלסטינים, למאבק נגד השלטון הבריטי, לפרישות פוליטיות, לדברים כאלה. לא היה לו מושג על הצבאות הערבים, והצבאות הערבים גם נכנסו למלחמה חצי שנה אחרי שהתחילה. היה לו קצת זמן להתארגן לקראת זה, והשי לא היה גורם המודיעין היחיד, בכל זאת היה האגף הערבי של המחלקה המדינית של הסוכנית, היו שליחים בארצות הברית שעסקו בענייני מודיעין, קצת בארצות ערב השכנות, לא על מדינות ערב וצבאות ערב, כמו על הפעילות הפלסטינית בארצות האלה לקראת המלחמה. רישום מתנדבים, רכש נשק ודברים כאלה. גם לא האמינו אז, למעט בן גוריון, במלחמה שהשתתפו בה צבאות הערבים, שתחייב התמודדות עם צבאות סדירים. למרות שגם הצבאות הסדירים הערבים היו, אפשר להגיד, צבאות קולוניאליים בשלבים מוקדמים של יציאה לעצמאות. אתה אומר לא האמינו, זאת אומרת, ממתי התחילו להאמין? ערב הפלישה, יום יומיים קודם בקושי. ועד אז בעצם חשבו ש... לא, חשבו על הפלסטינים, או ערביי ארץ ישראל, כפי שהם נקראו אז, וחשבו על מתנדבים שיבואו לעזרתם מארצות ערב בהיקף יותר גדול מאשר נגיד בשנות המרד הערבי בסוף שנות ה-30, על כמויות נשק גדולות יותר שיזרמו אליהם, על תמיכה כספית, אבל לא ראו פלישה של הצבאות הסדירים של ארצות ערב, ודי ברור גם למה, הצבאות האלה, כמו שאמרתי, היו צעירים ולא עצמאיים, למעט הסורים, המצרים, הירדנים, העיראקים, היו תלויים במשלחות צבאיות בריטיות, קיבלו הדרכה, קיבלו נשק ממדינות הקולוניאליות לשעבר, הסורים יצאו קצת, נפרדו מהצרפתים בברוגז, אז הם באמת חסרו את התמיכה הזאת וגייסו מכל הבעל היד, עיראקים, פשיסטים יוגוסלבים וכאלה, דיברנו גם על זה, אני לא אחזור. אבל היו להם, טוב, בכל זאת, הצבאות האלה התחילו לתוכניות, לדבר על תוכניות כבר לא ממש לפני הפלישה, אלא עוד קודם, באפריל, אולי קודם אפילו. אפריל כן, אבל עד אפריל לא. ואפריל זה חודש לפני בערך. אחרי משמר העמק ואחרי נחשון, כבר התחיל להתברר להם שבלי התערבות של הצבאות הסדירים, הם עלולים להפסיד את כל ארץ ישראל. וגם אז, גם ניגודי אינטרסים וגם חששות של השליטים, הצבאות האלה, יהודם העיקרי היה הגנה על המשטר. אף אחד לא ידע באמת מה יש ליהודים, המחשבות היו מופרזות מאוד, וכל אחד חייב, בין אם זה במצרים או בעיראק או בסוריה, כל אחד חשש שאם הוא ישלח צבא לארץ ישראל והצבא הזה יובס, אז המשטר ייפול. תגיד לי, אבל הרי יש ועידה... שלוש, ארבע שנים אחרי המלחמה. אבל הרי ישנה ועידת קהיר ממש שבוע אחרי... בתחילת המלחמה, כן. בדצמבר 47. ובעידת קהיר הם מדברים בפירוש. לא, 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 הם מדברים בפירוש על זה שהצבאות הסדירים לא יפלשו, ומקימים לצורך זה צבא הליגה, או אנחנו קוראים לו צבא הצלה, גם בערבית זה הפך להיות שם מקובל. אבל זה כדי לא לפלוש עם הצבאות הסדירים. לפחות אם אני לא טועה, העיראקי אמר שבואו נפעיל טנקים ומטוסים.
לעיראקים, היו מטוסים, לא היו טנקים. הטנקים היחידים בזירה אז היו לסורים, פלוגה אחת של טנקים מודל שנות ה-30. כן. מה שאנחנו קראנו טנקים אצל המצרים, היו נושאי ברן עם צריח פח ומקלע, ושני הקרומבלים שגנבנו מהאנגלים, אבל זה כבר יותר מאוחר, ביוני. טוב, אז מה אנחנו בכל אופן, מה הפעילות של המודיעין? או, לא, יש קודם כל שאלה של ארגון. בן גוריון, בתוך ההיערכות הזאת, והוא היחידי שרואה בעיני רוחו התמודדות עם צבאות סדירים, מקים בתחילת נובמבר, כבר אחרי ההודעה הבריטית שהם מתגרפים. רגע, אז פה אמרת ככה, שבן גוריון כן ראה מההתחלה. כן, אבל הוא חריג. ובגלל זה הרבה אי הבנות שלו עם הסביבה. הוא חריג, אבל הוא האיש העיקרי, העיקרי שקובע. אבל הוא לא, בניגוד לדימוי שלו, הוא לא הקובע היחידי עד אחרי המשבר ביולי. כן. אף אחד עוד לא מקבל בלי ערעור את מרותו. אחרי יולי, כן. אבל יש לנו עוד הרבה זמן עד אז. נכון. הוא ממנה ועדה של ארבעה, נדמה לי שבראשה עמד ראובן שילוח, שתבדוק את מצב המודיעין, ומתברר שאין מודיעין בחוץ לארץ, ושהמודיעין בארץ לא מתאים למצב מלחמה, ושצריך להקים בעצם את המערך הזה מלכתחילה. מה זה המודיעין בארץ לא מתאים למצב מלחמה? יש מערך של מודיעין של השי, ערבים, אבל הצייחים שלהם והיעדים שלהם וההתאמה שלהם לצייחים היא לכיוון החברה האזרחית, לראשי כנופיות לשעבר, לפוליטיקאים ערבים, למודיעין יעדים על פי תוכנית מאי 46 של פעולות תגמול, לא למלחמה. והכלים שעומדים לרשותם זה תיקי כפרים מעודכנים. אנחנו דיברנו על תיקי הכפרים הראשונים, ואמרתי, העתיקו אותם מהבריטים, ב-47, תחילת 48, כבר תוך כדי לחימה, נעשה סבב שני של מעבר על תיקי הכפרים, גם הוסיפו תיקים, גם עדכנו תיקים, ואלה היו תיקים יותר טובים, אבל בעיקר הם כללו יעדים אפשריים לפעולות תגמול, כי זה היה עולם המושגים של אז. עד שבעצם פעולות תגמול מאורגנות, מבצע מאורגן של 5-6 או יותר פעולות בלילה אחד, זה רק בפברואר 48'. בהתחלה זה פעולות ספורדיות ודי מקומיות. עכשיו, הקצב העדכון של התיקים האלה נעשה הרבה יותר מהיר. אבל שוב, לראות מה תיק הזה כולל, איזה חמולות יש בכפר, מה היחסים ביניהן, יודע כמה, איזה חמולה, כמה נפשות, מי יותר חזק, מי יותר חלש, סכסוכים בתוך החמולות, דברים שהם לא רלוונטיים אחר כך למלחמה. כרטסת האישים גם כן לא מעודכנת, כי היא עוסקת באלה שהיו גיבורים ב-36, והכוח הערבי נבנה בעיקרו מיסודות אחרים לגמרי. מי שהיו די דומיננטיים בשלב הראשון של המאורעות במרכאות, כמו שקראו להם בהתחלה, היו חיילים ערבים ששרתו בצבא הבריטי במלחמת העולם השנייה, שאימנו צעירים בכפרים שהם גרו בהם, וארגנו מיליציות שוב מקומיות בכפרים, או בערים הערביות, ולקראת סוף דצמבר, מתגבש כוח של אנשי המופתי, שנקרא ג'יהאד אל-מקדס, שהבסיס העיקרי שלו היה בצוריף, והוא לא הצליח, מפקדו היה אבדול קאדר אל-חוסייני, שניסה לגייס אנשים גם בשומרון, פשוט גרשו אותו משם.
לא נתנו לו להתערב בעניינים שלהם, הם בנו על המיליציות המקומיות, אז הוא פעל בעיקר באזור ירושלים, ועם יחסית מעט אנשים, אני חושב שהיו לו כמה מאות עד 300, 400, אולי אחר כך זה קצת גדל, הוא הצליח לגרום לא מעט צרות. ואחר כך היו הארגונים הוותיקים בערים שהוקמו בזמן מלחמת, סוף מלחמת העולם השנייה, הנג'אדה והפוטלה, הנג'אדה כאיזה חיקוי להגנה, שבראשה עמד נימר אלאווארי, שאחר כך נהיה עסקן פליטים, ובסוף עורך דין ושופט מחוזי בנצרת, נתנו לו לחזור אחרי המלחמה, כדי להקים משקל נגד לקומוניסטים כמפלגה לאומית ערבית. אבל זה כבר מאוחר יותר. והארגון השני היה של אנשי המופתי בערים, הפתווה. וכל זה לשי עוד איכשהו היו כלים להתמודד. אבל בינואר 48 מתחילים לחדור לארץ כוחות צבא ההצלה. בהתחלה חודר גדוד בצפון של אדיב שישקלי, שהיה אחר כך רודן בסוריה, עד להפיכה נדמה לי בשנת 54, ואחר כך חי בריביירה ובברזיל נדמה לי. הוא היה המגד הראשון שנכנס לארץ ותקף את יחיעם ב-20 בינואר. שוב מבודד וההתקפה נעדפה, ואז הוא גם חטף שם די קשה, והוא נסוג יותר לכיוון צפת ולמעשה לא גילה יותר מדי פעיל. בסוף ינואר נכנס גדוד ראשון דרך עבר הירדן, מפקד שלו, מי היה צפרה נדמה לי, והתפרס בצפון השומרון. תקף את טירת צבי בפברואר 48, בעיקר בגלל לחץ של המקומיים. הגדוד השלישי, ברח לי כרגע השם של המגד. מדלול אבס. איך? מדלול אבס. מדלול אבס, נכון. הוא התיישב בשרון שומרון, בגזרה שמול, נגיד, מול כפר סבא בערך, עד מענית, שם הגבול הגזרה שלו עם צפה. והרעיון מאחורי שיגור צבא ההצלה, במקור היה לעזור לפלסטינים להחזיק מעמד עד סיום המנדט. הפלסטינים, אנשי המופתי, גררו אותם לכניסה מוקדמת מדי לקרבות, והם חטפו כמה מפלות קשות. קאוקג'י עצמו, שהיה מפקד הכוחות בשומרון ולא מפקד צבא ההצלה, התמקם בג'אבה בשומרון, ונכנס לפעולה בעצם רק בקרבות משמר העמק. לפחות פעולה בקנה מידה רציני. ופה כבר המערך של השי הראה סימנים שהוא לא מספיק, שהוא לא מתאים לכיסוי של צבא ההצלה. זאת אומרת, הוא הכיר את הפלסטינים, פחות את אלה, את הכוחות שהתארגנו תוך כדי המלחמה, יותר את הוותיקים יותר, וותיקי מאורעות 36, או המרד לא מילאו תפקיד מרכזי בצד הערבי. היה אחד, איזה מפקד כנופיה בנצרת, אבו אברהים הגדול והקטן, היו שניים בעצם, אבל זה כנופיות יחסית קטנות, ושלא הצליחו גם להתפתח, ישבו בהתחלה בנצרת. אבל הכוחות שהגיעו מהארצות השכנות לא נטמעו באוכלוסייה, אלא הפקיעו איזה בית ספר או מבנה ציבור, אין הרבה מבני ציבור אחרים בכפרים הערביים, הפקיעו אותו לצרכיהם, הקיפו אותו בגדר, העמידו זקיפים ולא נתנו למקומיים לגשת. אז קשה היה יותר לחדור אליהם. והייתה איזו תקופה עד שהשי התארגן במידה כלשהי, שהם פשוט לא ידעו בדיוק מה קורה שם. עכשיו, הכוחות המקומיים בצבא ההצלה, בתקופה הזאת, זה יעד אחד של המודיעין. יעד לא פחות חשוב, והרבה פחות מכוסה באמת.
נדמה היה שהוא מכוסה, היו הבריטים, שלא היה ברור לגמרי, רחוק מלהיות ברור לגמרי, מה הכוונות שלהם, מתי הם יעזבו, איך הם יעזבו, האם הם בכלל רוצים לעזור. עכשיו, פה לכאורה היה מאגר מודיעין, גם הרבה יותר מימנים מאשר מול הצד הערבי, של יהודים עובדי משרדי ממשלה, בארכיון, במחוזות, במחלקות השונות, שסיפקו המון חומר טכני, אבל על כוונות הם לא ידעו כלום. מה שהם ידעו זה מה שהלך בקרב הפקידות הבריטית, קצת הצבא הבריטי, המשטרה, בארץ. אבל ההחלטות והכוונות היו בלונדון, ובארץ לא תמיד היו מודעים להם, ודאי לא בדרגים נמוכים יותר. והנציב העליון בכלל ניסה איכשהו לשכנע את הממשלה בלונדון לבלום את החדירה של צבא ההצלה למשל. זה לא ידוע אצלנו. ויש חללים הרבה יותר גדולים, ולא היה ברור גם מה תוכנית הפינוי. יכלו לעקוב אחרי יחידה שזזה מפה לשם. אבל לא הייתה איזו תמונה כוללת איך הבריטים מתכוונים לפנות, מה שיטת הפינוי, מה לוח הזמנים שלו, אפילו עוד לפני זה, מה השלבים שלו. כל זה היה טבולה רסה, לא היה מושג על זה. במרץ שלח בן גוריון את ראובן שילוח ללונדון, לנסות לנצל קשרים ישנים ממלחמת העולם השנייה, ולברר לאן פניהם של הבריטים. ושילוח חזר מסר הערכה מוטעת לגמרי. עכשיו, הבריטים הייתה להם תוכנית שהתחילה בפינוי הנגב, ובפברואר כבר לא היו בריטים בנגב, את המרכזים העירוניים של, במרכז, תל אביב, יפו, הם פינו כבר בינואר, אפילו עוד קודם, וגם לא התערבו במה שנעשה בצד היהודי והערבי. ואחר כך הם התחילו לגלגל כוחות מהגליל העליון דרומה לנצרת, ופינו את הגליל, בעצם השאירו אותו ליהודים ולשישקלי, והתוכנית שלהם הייתה לסיים את המנדט ב-14 במאי, במקור זה היה צריך להיות באוגוסט, אבל ככל שהמאורעות התפשטו, היה ברור להם שאם הם יגיעו לאוגוסט, הם מסכנים את הכוחות שלהם, ולכן הם הקדימו את זה למאי, אבל בפועל הם השאירו, נקרא, מאסף של ראש גשר בחיפה, שלשם זרם חלק מהכוחות והרבה מהציוד שהיה צריך להתפנות, ואת כל זה אנחנו לא ידענו. כל הקונסטרוקציה המחשבתית הזאת לא הבנו. ונכון שעד סוף מרץ הם פינו בעיקר ציוד ובכמויות אדירות, אבל הכוחות נשארו. במרץ הוציאו מהארץ את דיוויזיית הכלניות, דיוויזיית הצנחנים השישית, ונשארה פה דיוויזיה בחיר אחת, עם כוחות של שריוניות וכו', שהייתה צריכה להבטח את הפינוי. פינוי זה כולל הפקידות האזרחית והציוד העצום של הצבא, פה היה בסיס לוגיסטי של הצבא, אמנם משני, אבל משני במונחים של מלחמת העולם השנייה, זה גדול מאוד במונחים של ארץ ישראל. הם לא הבינו את העיקרון שהנחה את הבריטים, שהם בסוף מרץ בעצם הפקירו את הארץ מבחינה צבאית למעט צירי הפינוי המתוכננים. וזה גרם לכמה הסתבכויות עם הצבא הבריטי, מכיוון שלא ידענו ולא הבנו את זה. אני יכול לתת כמה דוגמאות, נגיד במבצע נחשון. פתיחת המבצע כבשו את הכפר הזה שם לפני קיבוץ נחשון, בית ג'יז. בית ג'יז או לא? בית ג'יז זה הראל. מה שהיום מושב בקוע,
שכחתי איך קראו לו בערבית, לא הבינו שזה ציר הפינוי של הכוחות מירושלים לעזה ומשם לתעלת סואץ. ולמחרת הבריטים דרשו לצאת משם, הם הכניסו כוח למקום והבטיחו לא לפנות אותו עד לסיום המנדט, והם עמדו בהבטחה הזאת. אותו דבר לא הבינו את התוכנית הזאת להתגלגל מאצבע הגליל לעבר טבריה ומשם לנצרת, ובדרך הם הציעו ליהודי צפת להתפנות כי הם היו מיעוט בצפת, ולערביי טבריה להתפנות כי הם היו מיעוט בטבריה. יהודי צפת סרבו, וערביי טבריה נעלמו בלילה אחד לנצרת, ואחר כך עוד ביקשו לחזור, לקחת דברים שהם שכחו, גם הם לא הבינו שזה מלחמה, אבל נגיע לזה בבוא הזמן. זאת אומרת, כל הנושא הבריטי היה בנוי על טעויות ועל הנחות שגויות. עכשיו, הנושא השלישי שבו עסקו לפני המלחמה הצטמצם מאוד תוך כדי מלחמה, למרות שפה ושם היו בעיות גם בתחום הזה, וזה עניין האצ"ל והלח"י, שבשלב הזה שמרו על קיום עצמאי. פעולות לפעמים היו מתואמות ברמה המקומית ולפעמים לא. למשל, דיר יסין היה מתואם. אחר כך כל אחד ניסה להתכחש לזה, אבל הוא היה מתואם, התקנו את צ'לטיאל שהיה מפקד ירושלים, הוא רצה להקצות להם משימה אחרת, להם היו סיבות משלהם לתקוף דווקא את דיר יסין, אבל על זה כבר כתב אליעזר טאובר, אני חושב, בלי להשאיר אבן לא הפוכה, אז אני לא אכנס פה ליותר מדי נתונים. היו התקפות שם, נדמה לי, על המחנה הבריטי בפרדס חנה, ושוד נשק מרכבת, אולי לתת את הדוגמה הכי מובהקת, זה הפעולה בבתי הזיקוק, כשאנשי האצ"ל שם זרקו מטענים על פועלים ערבים שעמדו בחוץ, מחוץ לשער, וזה יצר פרובוקציה שהביאה לטבח בעודים היהודים בתוך בתי הזיקוק, ובעקבות זה לפעולת התגמול בבלד השייח, שגם כן הפריזו קצת במה שקרה שם. עכשיו, לגבי הערבים, עוד פעם, משהו שלא הבינו בצד היהודי, ולא השי, גם לא האגף הערבי של הסוכנות, עם כל היועצים שנתנו עצות לבן גוריון, ולמזלו של הישוב, הוא ידע לא להשתעבד להן וגיבש עמדה משלו. הערבים לא הכירו מה זה מלחמה לאומית. המלחמות שהם הכירו היו או מלחמות בין אימפריות, אני יודע, נפוליון והסולטן, או האנגלים והאימפריה העות'מאנית במלחמת העולם הראשונה, או מלחמות בין וסלים או שליטים מקומיים, בסלים של הסולטן שנלחמו אחד בשני להרחיב את שטחי ההשפעה שלהם. והמלחמות האלה לא היו מעניינה של האוכלוסייה. זאת אומרת, הצבאות תמיד עברו הלאה, הם לא נשארו במקום חוץ מהמקרה של הכיבוש המצרי בשנות ה-30 של המאה ה-19. אבל הם ידעו שפגיעה של צבא זה דבר רע, או אני יודע, שודד את התרנגולות ואונס את הנשים ומחרים פרות כי הוא צריך לאכול. ולכן הם בדרך כלל, כשהתקרב צבא, זזו הצידה, נתנו לצבא לעבור, ואז חזרו לכפר. וכך הם התייחסו גם למלחמה הזאת בהתחלה. זה יסביר את תופעת הבריחה שנדבר עליה בנפרד. אבל הם לא הבינו שזאת, או מלחמה אחרת, נגיד, מלחמה, מאבק, זה המרד בשנות ה-30, זה מאבק אנטי-קולוניאלי. מאבק אנטי-קולוניאלי, כדי לנהל אותו, צריך להיות מחוץ למגע ידו של השלטון. אז המופתי ברח ללבנון וניהל אותו משם בשלב השני. אבל זה לא, ככה לא מנהלים מלחמה לאומית.
והם לא הבינו את האופי השונה של המלחמה הזו. ולכן החברה הפלסטינית התפוררה, והשי עקב אחרי זה. בדברים אזרחיים לגמרי. עובדי מדינה, ממשלה, שפוטרו בקצב גובר והולך, ורובם היו ערבים, פחות משליש, היו יהודים הרבה פחות משליש, קיבלו כספי פיצויים, אז אמרו, למה לחיות פה במאומה הזאת? נלך לבירות או לדמשק, ומכיוון שהם באו עם כסף, גם קיבלו אותם יפה. אחר כך סגרו את הבנקים, סגרו מפעלים, העונה החקלאית נגמרה. כל זה יצר אווירה כזאת של בואו נסתלק, ולא הייתה שום מנהיגות בארץ שיכלה להשתלט על זה. לא שהם לא ניסו, הם ניסו או לעצור בריחה או לארגן אותה, או תוכנית בחיפה של הבישוף, או לא חכים, לארגן פינוי של ילדים ואימהות ללבנון. אבל כל זה יצא מהר מאוד מכלל שליטה. עכשיו, מאורעות, טרור, פיגועים, פעולות תגמול, אפיינו את החודשיים הראשונים. מפברואר, המלחמה לובשת יותר פנים של לחימה, ולחימה בהיקף שהולך וגדל. ושוב, מערך המודיעין של השי לא בדיוק בנוי להתמודד עם זה. הוא לא ראה, המודיע לא ראה נגיד תותח מימיו, הוא לא ראה טנק או שריונית מימיו, המפעיל שלו בדרך כלל גם לא ראה, אלא אם הוא במקרה היה במלחמת העולם השנייה באיזה מקום. ואתה יכול לראות את זה בתחילת מרס 48, יגאל ידין באגף המבצעי מוציא ציח לכל החטיבות ולשי ולכל העולם, שמישהו ראה בכפר סלמה, בתצפית משכונת התקווה, פותח. ומיד לדווח על כל תותח, כל צילום מיד תותח. הדוחות היומיים של השי מתמלאים בדיווחים על תותחים. לא היה אז אף קנה תותח בארץ חוץ מאשר של הצבא הבריטי. אבל הארץ התמלאה בתותחים. לא המודיעים ראו תותחים, לא המפעילים שלהם, בכל צינור נהיה תותח, אם זה היה מקח או צינור מים או מרגמה, זה הכל תותחים. לדוגמה, יש לא מעט דוגמאות כאלה. אתה יכול לראות את סקירת המודיעין של זרובבל ורמל, נדמה לי, לקראת מבצע נחשון. שחיים לסקוב אומר, שמעתי אותו, הבנתי שיש מולנו בערך חטיבה. והיו שם כמה מאות אנשי אבדול קאדר אל חוסיין. אבל לא ספרו, העמודים לא ספרו אותם, הם נתנו הערכות. והמפעילים תרגמו את הערכות למושגים של גדודים, חטיבות או... שחיים לסקוע תרגם את זה לחטיבה, כי אמרו לו כמה אלפים, דברים כאלה. זה היה מנותק מהמציאות כמעט. ושילמו על זה גם מחירים, כי נגיד, קרב בנבי סמואל. ולא, היו שם איזה 15 רובעים ערבים. היו סורים, נדמה לי, מצבא הצלה שם. בבקשה? בקרב נבי סמואל היו סורים מצבא הצלה. יכול להיות, כי זה אחרי נחשון. כן. הכוח היה מינימלי. הכוח של מזה, פוזה. פוזה נפגע אבל בגר, הוא נפגע מאש כוחותינו. יכול להיות, אבל כן. אבל לא, הוא הלך בחוד לילה, ונכנס כבר לשחר, והשכיבו את כל ה... חוד במכת האש הראשונה, והתחילה בלגן. כן.
אני שאלתי בזמנו, מי סיפר לי על זה, זרו, שהלך באותו לילה עם פוזה. נכון. וזה היה אחרי שפגשתי את יוסף לטבנקין בארכיון צה"ל, ושם הוא התחיל להתפאר שהוא תמיד צדק ובן גוריון טעה. ואז אי אפשר לנהל איתו דיאלוג, זה היה מונולוג. אבל הצלחתי להשחיל שאלה, רגע, ומה עם נבי סמואל? זה פוזה, אני נורא אוהב את הפלמחניקים שתמיד זורקים על ההרוגים, זה מסורת שנמשכה עד גנדי וצביקה אופר, והמרדף בוואדי קלט, ובדרך חזרה לחיפה הייתי כל כך כעוס שנכנסתי למעגן מיכאל, וישבתי את זרו וסיפרתי לו מה היה, ומה אתה יודע, במקרה הזה אני חושב שיוסף לצודק. שאלתי אותו למה, אז למה נכנסתם לאור? אז הוא אומר, כי חיכינו שהפלוגה, נדמה לי של אורי בן ארי, תכבוש את בית איקסה. לא בית איקסה, את בידו. את הנושא בידו? של... לא, תראה, את בית איקסה. קודם כל את בית איקסה זה לא אורי בן ארי, אלא זה מוטקה בן פורת. מי? מוטקה בן פורת. שבו את בית איקסה, הם חיכו... מה שקרה, מה שקרה, שקודם רגע, כל... רגע, תן לי לגמור את הסיפור דקה. שאלתי רגע, ושל מי הייתה התוכנית שקודם כובשים את בטיקסה ואחר כך את השטח השולט בנבי סמואל? אז הוא אמר לי של המגד. אמרתי לו, תראה, היום הוא היה אף מבעד אחד על תוכנית כזאת. תראה, הסיכום בין יוסף לבין מי שהיה שם זה יצחק שדה, זה בכלל ללכת ישר לנבי סמואל. את בטיקסה הוא עשה, לפחות לפי אריה טפר, מה שהוא קרא התקפה סיבובית. זאת אומרת, כדי בסופו של דבר לא לתקוף את נבי סמואל. לא, לא ירדתי לרזולוציות האלה, אני מוכרח להודות. בוא נחזור ל... תראה, רק עוד משפט אחד. פוזה... ואורי בן ארי הם חיפו על ההתקפה של מוטקה בן פורת ועל בית איקסה. פוזה הגיע אחר כך למרגלות נבי סמואל בחצי שעה, אורי בן ארי בשלוש שעות, ונשאלת השאלה מדוע. ואורי בן ארי... הם הלכו בזה, משייח עבדול עזיז, על קו הרכב, הם לא טיפסו. לא הייתה שום סיבה, הוא מודה בזה שטעו, אבל אתה יודע, יש אפשרות שטעו בכוונה גם. עכשיו, כל הקרבות המתעצמים האלה, השיירות ונחשון, הראו שהמערך של השי לא מתאים למציאות החדשה. ובפועל, כאן התחיל לקום מערך מקביל. של מודיעין צבאי, של קמנים בחטיבות ואחר כך גם בגדודים, ושל חוליית מודיעין באגף המבצעי, שבראשה עמד עזרא עומר, לפני זה קראו לו עזרא הלמר, לא יודע מה הוא עשה אחר כך, אבל זה התחיל מחוליה שדאגה למפות, למרשמים, לסרטוטים, לקראת פעולות התגמול של ינואר, פברואר, מרץ, ובמרץ באופן רשמי הוקמה חוליית המודיעין באגם. זה לא היה המודיעין הצבאי, והם גם לא היו בקשר עם הגורמים שאספו מודיעין. הקמנים יותר, הם היו בקשר גם עם אנשי השי, וגם התחילו לפתח מודיעין שדה משלהם, סיירים, תצפיות ודברים כאלה. שהתקיימו באיזה סימביוזה עם השי, כשמשקל החומר שמביא השי הולך ופוחת, ומשקל החומר שההגנה עדיין מייצרת לעצמה, הולך ועולה. עכשיו, ברמה האסטרטגית, מתחוללים פה שינויים, ואנחנו לא לגמרי מודעים, ואם מודעים, מודעים באופן לא נכון. מודיעין בחוץ לארץ מסוף 47 היה הגורם היחיד הממוסד מלבד
שליחים של הסוכנות, של האגף הערבי, המחלקה המדינית, היה שי באירופה, שמאבטחת ההפלה עבר למעקב אחרי רכש ערבי, אחרי מאמצי הגיוס הערבי, אבל במצרים כבר פעלו כמה סוכנים, שאחת מהן הייתה יולנד הרמר, נדמה לי שדיברנו עליה כשדיברנו על מלחמת העולם השנייה, והיא השיגה, כנראה בפברואר או תחילת מרץ 48, את תוכנית הפעולה של צבא ההצלה, שזאת הייתה תוכנית ליום סיום המנדט. אנחנו קראנו לה תוכנית הפלישה הערבית. אבל זו הייתה התוכנית, מה צבא ההצלה יעשה כאשר המנדט יסתיים והוא יהיה חופשי לפעול. עד שהגיע סוף המנדט, צבא ההצלה כבר היה מפורר לגמרי. על תוכנית הפלישה של צבאות ערב לא היה לנו מושג. ואם אתה קורא את יומן בן גוריון בשבוע הראשון אחרי הפלישה, אז אתה רואה שהליגיון נמצא בכל מקום. בראשון זה הליגיון מסרפן, ובגוש עציון זה ליגיון שפלש, וזה די טבעי, כיוון שעד ערב הפלישה, הבריטים התחייבו לפנות את הליגיון עד תום המנדט. הם התחילו בזה, בשטח שיועד למדינה היהודית די מוקדם, אבל השאירו את הליגיון בערים שעל קו הרכס, מג'נין עד באר שבע. ואותם הם הוציאו באמת ברגע האחרון, ולכן המודיעין ידעו שהליגיון היה בכל מקום עד לפני כמה זמן, בעיראק סוידן גם השאיכו את זה לליגיון, בכל מיני מקומות. זה היה בלגן טוטלי, אף אחד לא ידע בעצם במי נלחמים. עכשיו, לא ידעו, כי גם לפני המלחמה לא ידעו. היום אני מתעסק בימים הראשונים של יום כיפור, זה מצב די דומה. בלגן שהצמרת, לא, במטה הכללי, הצמרת המדינית צבאית, אין להם מושג מה קורה. בשטח נלחמים. אבל ההערכה של פלישה, מתגבשת מאוחר מאוד. מדברים בצד הערבי על פלישה מכינוס הליגה בקהיר, נדמה לי זה היה ב-11-12 באפריל. וברור להם כבר שצבא הצלה אחרי הכישלון במשמר העמק, לא יעשה את המצופה ממנו. אין מה לקוות ממנו. ואם לא תתארגן קואליציה שתפלוש לארץ ישראל, אז יש חשש רציני שפלסטין כולה טובה. וזה כבר במצב שהבריחה, שעד תחילת אפריל הייתה בקצב כזה בעיקר של עשירים, או כאלה שפוטרו מהעבודה, או כאלה שהיו סמוכים לגבול, עכשיו היא מתחילה להיות המונית. בורחים מטבריה, ואחר כך מחיפה, ואחר כך מיפו, וכל זה משפיע גם על הדיונים של המנהיגים. עקרונית הם מחליטים לפלוש, אבל הם לא מצליחים להגיע להסכמה לא על היררכיה של צבא משלוח אחיד, ולא על תוכנית מוסכמת. לסורים יש אינטרסים משלהם, וכולם חוששים מאבדאללה, והמצרים עוד לא רוצים להיכנס בכלל. מקסימום מתנדבים. אני לא אכנס לכל הפרטים שם של ההתדיינויות בצד הערבי, אבל בתחיל שישי במאי נדמה לי. אבל את האחים המוסלמים הם כבר שלחו לארץ ישראל. זה היה המתנדבים של צבא הצלה, זה הסקציה המצרית. כן. הם לא יכולים לעבור דרך סוריה. הם חצו את סיני ונכנסו לעזה, עוד לא לכיוון חברון. חברון זה אחרי הפלישה, וזה לא רק מתנדבי האחים המוסלמים, הם השתלבו בזה, אבל זה הכוחות הקלים, זה חיילי מילואים של הצבא המצרי.
וציר אחד וציר שני לאורך החוף של שתי חטיבות סדירות שפלשו. כל הרעיון המצרי היה לפלוש בשני צירים ולהתאחד במה שנקרא היום המעבר הבטוח או כביש 35. ממג'דל בן ג'וברין. ונגבה שם הייתה תקועה להם, היא לא בלמה אותם בדרך לתל אביב, היא בלמה אותם מלהתחבר אחד. אתה מתכוון מי זה להתחבר עם הלגיון? לא, הם הגיעו באר שבע, דעריה, חברון, בית לחם, עד רמת רחל, המצרים. הלגיון לא היה ברמת רחל. זה המצרים. מחברון חלק ירד לכיוון בית ג'וברין, וחלק היה צריך להתחבר איתו ממג'דל. באזור של קריית גת, עיראק אל מנשיה, פלוג'ה, עד בית ג'וברין. ושם נתקעה להם נגבה. ולכן הם התעקשו כל כך לכבוש אותה. אבל זה לא רציני. אופה, מה פה? איזה פרסמות. לא, אבל אני רואה אותך בסדר, חשוב הוא מה אני רואה. לא, אבל אני לא רואה אותך, כי פה איזה בג שמעלה לי מדי פעם איזה פרסומת של מקפי, של אנטיווירוס, לא יודע, לא מצליח להיפטר ממנו. טוב, נמשיך עם העניין הזה של הפלישה. תגיד לי, אבל לגבי נגבה, אם כבר מדברים, בכל זאת את הקיבוץ הזה... ניצנים הם התעקשו. כן, מה היה בניצנים? היה ריכוז גדול של הפליטים מכל הכפרים במרחב רחובות שהתקבצו ביבנה, והם מאשקלון שלחו גדוד לאיסדוד ומשם לפנות את הפליטים מיבנה. הם לא הלכו לכבוש תל אביב, דוד לא הולך לכבוש תל אביב, ועוד יש הרבה בדרך עד תל אביב. זה היה חריגה מהתוכנית, זאת לא הייתה התוכנית. טוב, אז בוא נמשיך. עוד לא הגענו להכרזת העצמאות, בינתיים... עוד לא, יש עוד... לסורים הייתה תוכנית שהליגיון יפלוש דרך גשר בנות יעקב, ויכבוש את הגליל המזרחי. ויעזוב את הגדה לנפשה, וצבא לבנון בסוריה ייכנסו בציר החוף ובציר מלכיה, והמצרים ייכנסו מדרום. עבדאללה ידע בדיוק מה הוא רוצה, וכמובן שלא הסכים בזה, הם פחדו לפלוש בלי עבדאללה. עצם ההצטרפות שלו לקואליציה הכריעה לטובת פלישה, ועדיין מצרים בחוץ. ורק ב-12 במאי היא מקבלת את ההחלטה להצטרף לפלישה. זה שלושה לפני הפלישה. וממש ברגע האחרון. ועבדאללה אגב לא נכנס להילחם. הוא עד ה-19 במאי בכלל לא מתנגש עם כוחות ההגנה. הוא מעלה שתי פלוגות ברגל, דרך מעלה אדומים, להר הזיתים, והן נשארות שם ומשקיפות על ירושלים. שאר הליגיון צולח בגשר אלנבי, פונה צפונה בכביש הבקעה עד הג'יפטליק, עולה לשכם, שולח כוחות לג'נין ולטולקרם, ואת עיקר הכוח לכיוון רמאללה ונעצר ברמאללה, כי ירושלים צריכה להיות בינלאומית. ורק כשהפלמח פורץ את שער ציון, ובירושלים יש היסטריה של אוטוטו, היהודים כובשים אותה, וכולם רצים אליו, וכולם כבר נלחמים, הוא היחיד שלא נלחם על הגיון. רק אז הוא שולח כוח לירושלים, ומתערב שם בקרבות. ויש הסיפור של נוטרדם, רחוב סולימן, וכך הלאה. אבל לנו לא היה מושג מה תוכנית הפלישה, מה חלוקת הגזרות, מה פורמלית עבדאללה היה מפקד עליון, והיה איזה גנרל עיראקי מפקד עליון, אבל זה היה פיקציה.
כל אחד בעצם על פי ההחלטה, אני חושב שהתקבלה אחרי הכינוס הזה בדמשק, פעל עצמאית בגזרתו וחילקו גזרות. עכשיו, הסורים גם שינו את התוכנית ברגע האחרון, בלי שידענו. הם ריכזו את הכוח כדי לפרוץ במלכיה. וברגע האחרון הלבנונים הודיעו שהם לא נעים בציר החוף, הם לא משתתפים צבאית בפלישה, הם רק חלק מהקואליציה המדינית. זה עלה קצת כסף, אבל זה היה כסף שהושקע טוב. ואז הסורים נבלו, חשבו שהם ייכנסו חשופים משני האגפים. הגליל המזרחי בידי היהודים, בגליל המערבי גם יהודים וגם אין צבא לבנון, ואז הם עשו לאחור פנה, בתוך 24 שעות הורידו את כל החטיבה פלוס פלוגת טנקים שהבטא את חיל המשלוח, דרך רמת הגולן לציר אל חמה, שהוא הציר הכי לא מקובל לפלישה, הייתי אומר, קרקעית, אבל הם שם היו בטוחים יותר, כי מצד אחד הם נשענו על הכנרת, ומצד שני הם נשענו על העיראקים בגשר, בגשר שייח חוסיין ועמק בית שאן. ולכן הם ירדו דרך ציר אל חמה, וכבשו את תל אל קסר, את תל קציר, ומשם תקפו את מסדה ושער הגולן ואת גניה, כדי להגיע לטבריה. במלכיה הם חשבו שהם ישחררו את צפת, בציר אל חמה הם חשבו שהם ישחררו את טבריה. לנו לא היה מושג מכל המהלך הזה. אפילו תצפיות לא ראו אותו, למרות שבשלב מאוחר יותר כבר עקבו אחרי התנועות על הרמה. אבל כמה משקפות ארוכות טווח היו על פעגל. עכשיו, מכיוון שלא ידעו, אז התייחסו לכל שידורי התעמולה הערבים כמו אל מודיעין. ושם משטרים שהיו די נרפים וחלשים, נגיד זה, שרקו באפלה, זאת אומרת, דיברו ברדיו ושידורים ונאומים, מה הם יעשו ליהודים ויזרקו אותם לים וכו' וכו' וכו'. אף אחד לא היה לו לא כוח ולא כוונה כזאת, אבל כל תעמולה התקבלה אצלנו כמודיעין, וזה גם יצר בעלה בישוב. ככה אנחנו מגיעים להכרזת העצמאות. אז בוא נעצור שנייה כרגיל. בסדר גמור. נתחיל את ה... אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.